מי שפוגע בתלמידי חכמים, רבותיי, אתם יודעים מה גמרא אומרת מסכת שבת? כל המדבר לשון הרע על תלמידי חכמים, אין רפואה למכתו. תקשיבו טוב, אחים יקרים. מי רוצה להיות בריא? תיזהרו ממה שמדברים על גדולי דור. מראים לכם בטלוויזיה חרצופים על גדולי תורה. מדברים בעיתונים על תלמידי חכמים. והיו מלעיבים במלאכי האלוהים. אנשים חושבים שהם משחקים עם... עם מי אתה משחק, תגיד לי? עם מי אתה משחק? עם השרים הגדולים של הבורא שהוא אומר עליהם? שהוא אומר עליהם? מה אומר הקדוש ברוך הוא על הצדיקים? אלוהים מושל באדם וצדיק מושל יראת אלוהים. אומרת הגמרא וגם זוהר הקדוש. מי מושל באדם? אלוקים. ומי מושל כביכול באלוקים? פחד, זה הצדיקים. הם, הוא גוזר גזרה והם מבטלים, הם גוזרים גזרה והוא מקיים. אז הוא שם את המכתר, הקדוש ברוך הוא אומר, תראה. חז"ל אומרים, גם זוהר מופיע וגם בגמרא, שבא ירובעם בן נבט, והגיע אל עידו הנביא ואמר לו, על המזבח הזה ישרפו עצמות אדם. הוא לא רצה להגיד לו, זה אתה, כי זה מלך, צריך לדבר אליו בכבוד. אז הוא אמר לו, ישרפו עצמות אדם. ירובעם בא לתת לעידו הנביא סטירה, התייבשה היד שלו באוויר. נהיה משותק. חלנה פני אלוקיך, הוא אומר לו, בבקשה תתפלל השם שיחזיר לי את היד. אז הוא התפלל וחזרה לו היד. שואל את הגמרא, שואל הזוהר הקדוש, אני לא מבין. אני לא מבין. הולך כאן. כשטיטוס מכניס בר מינן פרוצה לבית המקדש, כשאנשים עושים עבירות בתוך בית המקדש, שזה פוגע בשם, הוא לא עשה להם כלום, לא התייבש לו היד ולא המוח. ופה שרוצים להרים יד על צדיק, מה קרה? אומרים חז"ל, שאני צורבה מרבנן דקוד שבריחו טבע ביקרה. הקדוש ברוך הוא אומר, זה שונה. מי פוגע בו? זה יותר מה שפוגע בי. רבותיי, לפגוע בתלמידי החיים יותר גרוע מלפגוע בקדוש ברוך הוא. מבין על הרעיון.